לא, זה לא, לא, וכמו, תקשיב, נגיד שעכשיו אומרים לך, אתה צריך לשים את היד באש, ופה יש אש, ואתה חייב לשים את היד. ברגע שמתחיל להתחמם, תהפוך, מתחיל להתחמם, תהפוך. זה מה שאתה עושה. אתה כופף, מצד לצד, אומר, אוי, הנה, נרגעתי. יפה. בוא, נרגעתי. זה הכל. נכון, אבל זה... בסדר, גמור. מה זה פתר? מה שדיברתי לך קודם, זה שאתה חושב, זה מתקח את הספר, ואז אתה חושב, כל הדברים שאתה כותב בספר. ידידי, זה לא מזכך את השכל להסתכל על נקודה בקיר, זה מצד אחד ברור שיש לזה איזה יתרון כלשהו, כי זה כאילו גורם לך להתרכז במשהו, אוקיי? אבל בתכלס לא צריך את זה, לך ישר לתכלית הסופית. ואם זה עוזר? אבל יש משהו יותר טוב, אני מסביר לך שאם אתה דוגמה, שעה מנסה להתרכז בנקודה בקיר, ואחר כך קורא את הספר, אז במקום זה שעה תנסה להתרכז בספר, ואחר כך תקרא את הספר. זה יביא לך יותר תועלת מאשר שעה להתרכז בקיר. במקום לשים את זה למורכז, תשאל אותה למורכז. כך, שעה שלמה, למה לא מורכז? למה לא מורכז? למה אני לא מורכז? זה הרבה יותר אפקטיבי לשעה הבאה מאשר אם ישעה הסתכלתי על הקיר, עכשיו אני אשאל מה מציק לי. יש בסוף תכלית סופית, צריך להבין את זה בזמן הקצר ביותר. עדיין לא, אנחנו לא ב-100% כל היום מתרכזים בהבנה למה אנחנו חיים. אתה לא יכול. גם כשכתבת את הספר הזה, אתה לא התרכזת ב-100%. אתה יכול, רק יש דבר אחד שאתה יודע שאתה יכול. מה, אתה יכול לא לשקר? אתה אמרת, אתה לא יכול. אמרת, אתה לא יכול? אתה בטוח שאי אפשר? התרכזת כל היום. מה, תענה מה אני שאלתי. אתה אמרת, אתה לא יכול. יפה. תעשה את זה, דיינו. תפסיק לשקר. אל תגיד, אני לא יכול, בזה יצאנו ידי חובה. תגיד לי אתה אם אתה יכול. אני אומר לך שאתה אל תגיד שאתה לא יכול. זה הגיוני לך? תגיד לי אתה. חכה. קודם כל אתה. אני לא אנסה. אני לא יכול כלום. אני לא יודע מה אני יכול, לא יודע מה. יפה, תגיד, זה האמת. תגיד, אני יכול עוד שאני יכול, יכול עוד שאני יכול. אתה אומר, לא, אי אפשר להתרכז כל היום. אולי כן אפשר. מבין? זהו, זה כל כך מורכב, לא שכן? אם אין לך שום דבר אחר להתרכז בו. אתה בטוח שאי אפשר להתרכז כל היום? אני אומר לך שאפשר. לא יכול לעשות חישובים למחשבון ולחשוב גם על חיים שלי. אפשר. אפשר. אולי אפשר, אתה לא יודע איך. אז תגיד, לא הצלחתי. תגיד, ניסיתי ולא הצלחתי, אל תגיד אי אפשר. אתה חושב שאפשר? אני יודע גם איך. אני מסביר לך איך. אם תגדיל את השכל שלך יותר ויותר, כל פעם יהיה לך עוד שכל, מה בעצם אמרת? אמרת שיש לך קושי ריכוז. אמרת, אני לא יכול להתרכז בשני דברים בו זמנית, נכון? זה בעצם מה שאמרת. זה בעצם מה שאמרת. אמרת, תקשיב, אני לא יכול להתרכז בשתי פעולות בו זמנית. לא יכול גם למה אני חי וגם פעולה במחשב. אני אפשר, נכון? אני אומר לך שזאת בעיה קטנה, יש דברים יותר קשים שאתה צריך להתרכז. אתה צריך בו זמנית להתרכז, שיש ואין. אתה צריך בו זמנית להתרכז. שזה צמצום, ובו זמנית זה אין סוף. שזה הפוך בכלל. כי מלל, למה אני חי, ומחשבון, זה לא סותר. זה שתי דברים. אבל אתה בסוף צריך להגיע לכזה רמת ריכוז, שכשתגיד אני, תתכוון למה שאת, גם לעצמך וגם למשהו נוסף שהוא הפוך ממך. ואני אומר לך שגם זה אפשר. איך? איך? אתה מבין אותי שזה הרבה יותר קשה. כן, מבין לך. איך אפשר? איך אפשר? חכה, אני מסביר לך איך. יש דבר בסיסי שאין לך אותו, או שיש לך אותו פחות. אמת. תהיה אמיתי עם עצמך בדברים הקטנים האלה של אי אפשר, אני לא יכול, לא בזה. תהיה אמיתי בזה עד הסוף. 100% אתה מגיע לחוויה שאתה יכול להתרכז בדבר והיפוכו בו זמנית. ואתה כל כך מרוכז שאתה אפילו יכול לבחור אם אתה רוצה להתרכז או לא רוצה להתרכז. אתה יכול לבחור, אני עכשיו רוצה להתרכז בו זמנית או לא רוצה. הנה, אמרתי לך איך. עכשיו אתה אומר, מה הקשר? אני אומר לך, זיכוך, בסדר? תהיה אמיתי, בסוף האמת, היא תתדלק אותך מבפנים. היא תדאג לזה שאתה תמיד תזכור שזה אחד. הבנת? קיבלת תשובה. Okay. אבל הבנת שאני מדבר על ריכוז עוד יותר גדול, אני מדבר על ריכוז בדבר מפוחו בו זמנית. שכשאתה חווה צמצום, אתה תוך כדי זה חווה אין סוף. זאת אומרת, אני, אתה חווה את הדבר לפני האני, שזה הפוך שלו. כי הוא לפני הגדרת אני, הוא אין סוף, ואתה אין סוף. צריך בו זמנית להיות בשניהם. הבנו? לא הבנו. עכשיו, משקרת? תגידי לי, הבנו עד הסוף.
לא, צריך לדייק. תגידי, הבנו? תגידי קצת. תגידי, לא. אני צודק או לא צודק? אני צודק או לא צודק? זה לא בחוויה. אני צודק או לא צודק? שאלתי, הבנו, מה ענית? תגידי, איך לך חלקית? בסדר, הבנת קצת. למרות שגם זה שקר, איך לדעת שהבינה טיפה? אולי הבנת את הרוב. איך לדעת שהבנת טיפה? אולי הבנת את הרוב. למה בכלל? לא, כי גם... אני לא מבינה, אתה אומר, שכלי. אולי הבנת את הרוב, ורק עוד משפט אחד, היית מבינה את הכל. אבל זה מילים, זה מילים, זה לא חוויה. את רוצה חוויה? תדייקי. כשאומרים לך הבנת, תגידי לא. תגידי חלקית. זה, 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 זה הדבר שיציר אותו. אני מרגישה שאני לא מבינה. להבין מילים זה לא אומר כלום. בסדר. זה עוד פעם שקר. מה אמרת? להבין מילים זה לא אומר כלום. את בטוחה? נכון. להבין מילים זה להבין חלקית. מי שלא מבין מילים אין לו חוויה רגשית. מי שלא מסוגל להסביר אין לו חוויה רגשית. צריך גם וגם. זה דרך, זה חלק מהתהליך. אם היית מבינה ב-100% את מה שאמרתי בשכל, היית מרגישה את זה. אבל השקר אומר, לא, להבין מילים זה כלום. זה שקר, שקר, זה, זה. זה מה שעוצר אותך מלחבות. החוויה הזאת של האחדות זה איזשהו רגש, או שזה... מחוץ הסקאלה של הרגשות שאנחנו מכירים. בטוח שזה לא רגש שאתה מכיר, אבל זה סוג של רגש. החוויה של האחדות. אם זה סוג של רגש? תראה, הרי כשאתה שואל שאלה, אתה אמור להיות מספיק חכם כדי לדעת מה עניין לך, לא? ברור שזה גם כן וגם לא. גם כן וגם לא? זה ברור, לא? אם אני אגיד לך שלא, זה לא יכול להיות, כי זה גם משהו. אם אני אגיד לך שזה רק, זה גם יכול להיות, כי זה גם הפוך. קצור, אני מוכר חתול בלי שק. או שק בלי חתול. או גם שק וגם חתול. טוב, אנחנו נקרא.